שלום לכולם. תרשו לי לאהוב אתכם אהבת חינם, אבל זה לא באמת אהבת חינם. אח שלי בשנים מאוד קשות, אני זוכר ב-95, השנה המקוללת ההיא, היה יושב ראש הפורום של נוער עבודה, אמיר שמו, ויש לי הרבה זיכרונות טובים מהפעילות שלו בקבוצה שאתם היום נמנים איתה. ולפעמים גם זיכרונות מבדחים, איזה פעם אני זוכר שהתקשרתי לאמא שלי, שאלתי אותה מה שלומה, היא אמרה לי, תעשה לי טובה, אני לא יכולה לדבר איתך, אני צריכה לקנות מתנה למובארק. והפסיכיאטר שבי החסיר פעימה, עד שנזכרתי שהיא אמא גם של אמיר, ושאמיר באמת לא יהיה בדרכו לקהיר, לפגוש את הנשיא. לענייננו, תראו, אין לי שום יומרה לנסות ולהפוך דעתו של מי שהוא כאן. באמת שאין לי שום יומרה. כל מה שאני מבקש בשיא הזהירות והצניעות להשיג, זה שאצל מקצת מבין האנשים שעמדתם היא כל כך נחרצת נגד, לפחות יעלו כמה סימני שאלה, או לפחות הם יבינו שהסיפור פה הוא מאוד מאוד מורכב. וכל אחד יש לו את הכמה משפטים שהוא די מתחבר אליהם, והמשפט שלי הוא לא מסוג המשפטים שאחרי שחברת הכנסת שלי חימוביץ' מציגה עמדה כל כך נחרצת וכל כך חדה נגד, זאת לא בדיוק התחלה טובה מבחינתי לומר אמירה שהיא לכאורה קצת פרווה, אבל מה לעשות, היא חלק מהסיפור ואני גם לא מתכוון להשתנות מול שום קהל. המשפט שאני בא לומר אותו הוא ציטוט של עמיחי, אותו ירושלמי טוב שכתב פעם, איך זה היה? במקום שבו אנו צודקים לא יצמחו פרחים באביב. אני, כל מה שאני מבקש במשך 20 דקות להרגיש טיפ על קצת פחות מ-100% צודקים, גם אני מבטיח שאשיג את תרומתי, גם אני לא אהיה צודק ב-100%, אומר לכם מהן החששות שלי לגבי הרפורמה, ולנסות להבין את המורכבות, ושיש גם כמה דברים שאולי, אולי, אם לא בטווח המיידי, אז בטווח הבינוני והארוך, ילכו לכיוון מעודד וטוב. ומפה אני אנסה להתחיל, אם רק יעזרו לי פה עם ה... כן, זה בסדר. אני אמר כמה מילים על הרקע, כי בלי פרספקטיבה, פרספקטיבה היסטורית של ממש, אי אפשר להבין את התהליך הזה, לא נכון לנסות להבין את התהליך הזה. ואחרי הסקירה, אחרי הרקע וסקירה היסטורית, נגיע די מהר לימים הנוכחיים. אז אני בואו נתחיל עם מציאות בשטח, ואני אספר לכם קצת מהחוויה האישית שלי. את עולם בריאות הנפש הכרתי קצת מרחוק, כי הייתי ראש מערך בריאות הנפש בצהל. דרך אגב, לא בכדי, כל הדוגמאות שחברת כנסת יחימוביץ' ציינה כאלו שמדינה יכולה לעשות בהם טוב, היו שייכים לאיזו קבוצה מאוד מאוד מסוימת. היה שם איזושהי יחידה במודיעין ועוד כמה יחידות צבאיות או סמי צבאיות. אני חושב שלא במקרה, לא במקרה אלה היו דוגמאות. אבל משם באתי הרבה שנים, לפני זה התמחיתי בגאה, הייתי גם תקופה בשיבה, בפסיכיאטריה. ליוויתי את המהלך הזה כחבר במועצה הלאומית לבריאות הנפש, מתעדכן מעט לעט, מתווכח מעט לעט, ואז ב-2010 השתחררתי מצהל, ובמשך 4 שנים נכנסתי לגובה עשייה, גם בהקשר של קידום של הרפורמה, במסגרת תפקיד ראש שירות בשירותי בריאות הנפש במשרד הבריאות. ונכנסתי למקום במשבר. אחד הדברים הראשונים שעשיתי, אולי חינוך ממה שהיה מוכר לי על מדים, זה לקחתי דף, עיפרון, מספרי טלפון של 12-14 מרפאות ברחבי הארץ, מייצגות פחות או יותר. הרמתי טלפון, אחרי שהבנתי שבאימיילים, ניסיון קודם, זה כושל, כי אני לא מקבל תשובות בהירות. ורציתי לדעת מה קורה במרפאות ומה המצב תורי המתנה. זה פקטור מאוד חשוב לגבי המצב שלהם. וזה היה רע מאוד ארצית, כמעט בכל מקום, רע מאוד. המרפאות היו בקרוב טוב, בחלק מהמקומות לא רלוונטיים.
כשמדברים על, כשאני מדבר עם מנהלת מרפאת ילדים ונוער, וכשהיא מציינת תור המתנה של חצי שנה, אני אניח שלאבא או לאמא שבאים עם ילד שמסרב ללכת לבית ספר, חצי שנה זה כמו להגיד, אנחנו לא, אנחנו סגורים. עוד רגע, זאת הייתה המציאות. מבוגרים, 4 חודשים. ממוצע. סיפור. היו גם באמת משאבים מדלדלים, וגם לא הבנתי בהקשר של המשאבים המדלדלים, מה המכניזם, לפי מה קובעים את התוספת, את ההעשרה של התחום הכל כך, הכל כך עני הזה, ולא הייתה לי תשובה טובה. לא קיבלתי תשובה טובה. וכשניגשתי ב-2010 בפגישות ראשונות במשרד האוצר, ובתום, מותר לי, מתחיל תפקיד, מותר לי לשאול שאלות. לא הביישן למד. ודיברו במשרד על הרפורמה, כמובן, זה לא סיפור של, זה לא נולד ב-2010, נולד הרבה לפני זה, כפי שעוד מעט תראו. ושאלתי את האוצר, וגם במשרד הבריאות, תגידו, מה עם האופציה של להוסיף בחישוב שלי משהו כמו 600 תקנים שיכולים לעשות הבדל? והתשובה שקיבלתי במשרד האוצר, אני זוכר, הייתה, תראה, 3 חדרים מכאן, נכנס עכשיו, ראיתי נציג של מכבי אש. הוא בא לבקש 500 תקנים. אתה בא ומדבר על 600 תקנים למרפאות. בעוד שעתיים אנחנו פוגשים את המסגרת ההיא והיא שתבקש 1,000 תקנים למסגרת הזו והזו. בוא נספר לך מה שמה של המדינה שידעה להנפיק תקנים בקצב שבו גם הקצין ההוא מהיחידה היא במשרד הביטחון עומד לבקש. שכחתי אותו. ואתה והוא. יש מדינה כזאת שלוקחת אחריות מלאה על הכל, ובהקשר הזה גם מנפיקת תקנים. למדינה הזאת, אני זוכר, הוא אמר לי, קוראים יוון. זאת הייתה התשובה. עכשיו, אפשר להתווכח את זה, אני לא כלכלן. אני לא כלכלן, ויש עוד כמה פקטורים, בטח שעושים הבדל בינינו לבין יוון. בוודאי שזה לא חזות, זה לא חזות הכל, אבל, זה השינוי של תפיסת עולם שלמה, שרצה לאורך הרבה מאוד שנים במדינה הזאת, לטוב ולרע, אתם יכולים להגיד לרע, שהשינוי בתפיסה הזאת וברתיעה הזאת, ובעמדה הזאת כלפי אותה חלופה, לכאורה מאוד זמינה, שהשינוי הזה יעשה על הכתפיים המאוד צרות של בריאות הנפש, אני מסופק אם זה היה קורה בדורנו. ויש גם אידיאולוגיה. החיבור של הגוף עם הנפש זו אידיאולוגיה. זאת אמירה חזקה, עם משמעות אתית עמוקה, שחייבים, או לפחות לדעתי, נכון מאוד, להביא לידי ביטוי את החיבור הזה, גם בכל מה שקשור להיבט המערכתי והארגוני. לא נכון שגוף יטופל על ידי מסגרת אחת, ונפש טופל על ידי מסגרת אחרת. לא נכון, מכל בחינה שהיא, גם מבחינה פילוסופית וגם מבחינה מעשית פרגמטית. אז אפשר לדבר באותה מידה גם על החזרת הטיפול הגופני למדינה. אותו מהלך, בסדר, אפשר לדבר, תיאורטית אפשר לדבר. לא הצגתי כזה את זה כפרדוקס, זאת אופציה, אפשר לדבר על זה. אבל יש במדינת ישראל, זה גם עוד נתון כואב, שהביטוי המערכתי שלו היא אותה סגרגציה שמבדילה בין גוף לנפש, זה הביטוי המערכתי שלו, הוכחה לצערי מחקרית, אמינה, על כך שחומרת התיוג, הסטיגמה, על מחלות נפש, במחקר רב מדינתי, רציני ביותר, חומרת התיוג, אותה תקרת זכוכית שמונעת קידום של אנשים שסובלים מהפרעות נפשיות במדינת ישראל, זהה לרמת התיוג בעולם של המדינות המתפתחות, והיא גבוהה בהרבה מרמת התיוג במדינות המערב. אגב, רמת התיוג למחלות רפואיות גופניות זהה לזו של המערב, ונמוכה משמעותית מזו של המדינות המתפתחות. יש לזה משמעות.
והדברים מתחברים אחד לשני, ואל תפריע לי בבקשה. אני עומד פה מול קהל, אני מנסה להיות מרוכז, יש לי את הדקות שלי, בבקשה תרשמו כמה דברים, אם לא הייתי בעיר מספיק, בסוף תשאלו שאלות. אני כרגע מדבר על הרקע הרעיוני מאחורי המהלך הזה. ויש גם התאמה לתהליכים כלל עולמיים. זה נכון, קופות לא יאהבו, בוודאי בטווח הארוך, לא יאהבו אשפוז. וזה מנוף מאוד משמעותי ליצירת חלופות בקהילה. זה חלק מהסיפור. ונתחיל כרונולוגית. 94, חוק ביטוח בריאות ממלכתי. אם אני הולך עם הקו שלפחות האנשים, הסמן הימני, שמאלי, שמתנגד למהלך הזה, לכאורה שנת אסון. מפריטים את שירותי הרפואה הגופנית. לכאורה, אני הולך על אותו קו. אבל אני לא זוכר שחוק ביטוח בריאות ממלכתי נחק על ידי מפלגה אחרת. אני גם לא זוכר שזה היה היום של נהי ובכי ותמרורים, והחוק יצא לדרכו. אבל, זה מה שיש לי? אבל, החוק הזה החריג שלושה תחומים שהמכנה המשותף שלו, שלהם, זה שמדובר פה על אוכלוסיות חלשות, ללא לובי, יחסית, ודאי אז. בריאות הנפש, אשפוז סיעודי ובריאות הציבור. ו... נתת לי 7 דקות, אז אני ארוץ מהר. הנה ההגדרה המאוד כללית של ייעוד החוק. דורש איכות סבירה בזמן סביר ומרחק סביר. ויש גם נציב קבילות שהיה לא רלוונטי לעולם בריאות הנפש עד לראשון ליולי, יהפוך להיות רלוונטי מהראשון ליולי, וכל החרגה מאותם דברים שקודם כמובן הזכרתי, קודם הזכרתי בייעוד של החוק, בייעוד הכללי של החוק, יש עוד כתובת, כתובת חדשה, וכתובת שיש לה כוח, יש לה סמכות. סעיף 69 א' הוא הסעיף שעל בסיסו ראש הממשלה חתם על הצו ב-2012, יש מי שקורא לזה מכתף, יש מי שקורא לזה הנה החוק, הנה הסעיף בחוק, חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שמאפשר את זה, העברה של תכנים, תחומי אחריות, מהמדינה אל קופות החולים בהחלטת ממשלה. זה הבסיס החוקי למהלך הזה. ויש הצהרה שאותם שלושה תחומים שהוחרגו מהחוק ונשארו באחריות המדינה, יעברו, בהתחלה דובר על שנתיים, אחרי זה 3 שנים, הנה עברו 20 שנה, קצת יותר, יועברו אל הקופות. ניסיון ראשון ב-2003 לא צולח, וב-2008-2012 נעשה אותו מאמץ חקיקה, שחברת הכנסת יחימוביץ עשתה שותפה למעשה להתנגדות של מימושו, של המימוש שלה, של ההשלמה שלו, ובסופו של דבר, ב-2012 סגן השר ליצמן מחליט שאנחנו עוזבים את המאמץ של התיקון חקיקה בכנסת ונשענים על אותו סעיף 69 א' שהקרנתי קודם, ובהחלטת ממשלה אכן אנחנו, יש החלטה על העברת הסמכות הביטוחית, האחריות הביטוחית מהמדינה אל הקופות של עולם בריאות הנפש, כאשר הסכומים שמתווספים לעולם בריאות הנפש הם סכומים משמעותיים ביותר. אני בינואר 2012 יושב בחדר שלי, מקבל את תוכנית העבודה, והתוספת שאני מקבל, שאני כמי שאמור מן הסתם לתכנן את התוכניות בעולם בריאות הנפש, תוכניות העבודה, מעבר לסכום של החזקה שוטפת של מרפאות קיימות של בערך 230 מיליון שקלים, התוספת להרחבת השירות הזה, ארצית, כלל ארצית, עומדת על 2.5 מיליון שקלים בלבד. אגב, 2011 אותו דבר, 2010 אותו דבר, אלה השנים שהכרתי את זה. מה אפשר לעשות ב-2.5 מיליון שקלים?
מגיע ידידי דוד אלישע, זכרו לברכה, הוא היה אחרי תחום המרפאות בבריאות הנפש, הוא היה מומחה באקסלים, נתונים של הלמ"ס, לפי יישובים, כמה טופלו בכל יישוב, נוער, מבוגרים, מה אני יכול לעשות ב2.5 מיליון שקל? תגברתי קצת בשדרות, מסיבות מובנות, תגברתי במשולש, כי זה היה המקום הכי חלש, בכל מה שקשור לשכיחות, עוד שנייה, סליחה, וזהו זה, זה מה שיכולתי לעשות ב2.5 מיליון שקלים, זה מה שיכולתי לעשות, ואז למעשה בסוף מאי, יוני 2012, אומרים לי, סליחה, טעינו, קבל תיקון, לא מדובר בתוספת של 2.5 מיליון שקלים, מדובר בתוספת לשוטף של בערך 320 מיליון שקלים, לא כולל 100,000 שקל לפיתוח. מ-2.5 מיליון ל-320 מיליון שקלים. זה ההבדל, זה הסיפור. יותר מאשר הכפלה של סכום הפיתוח. ומה עושים עם זה? עוד שנייה, עוד שנייה. ומה עושים עם זה? מה שעושים עם זה, זה פותחים, אני רץ קדימה, פותחים את המרפאות שהיה לי עונג לבקר בהם לאורך 2013 ו-2014. מה שאתם רואים למטה משמאל זה מרפאת קופת חולים בריאות הנפש במגדל העמק. זאת מרפאה שהוקמה ב-2013, כשנכנסתי לשם, אמרו לי, בוא תראה מה היה לנו בבריאות הנפש, במגדל העמק, לפני שהקמנו את המרפאה הזאת. לקחו אותי לאיזה חדר אחרון באיזושהי מרפאה כללית, החדר הכי קטן, הכי פחות נוח, שם הגיע פסיכיאטר פעם בשבוע, זה מה שהיה להציע למגדל העמק. לעומת מרפאה עם סדר גודל של 10 תקנים, כולל 10 תקנים, כולל 10 מטפלים, 8 עד 10 מטפלים, שמגיעים לשם מדי יום, אתה יודע, יש גם שתי אוזניים, לא רק פה. אז התשובה שלי לשאלה שלך, לא רק קירות, גם 8 עד 10 מטפלים. מה שאתם רואים, המרפאות החדשות. מה שאתם רואים למעלה, זה מרפאת ילדים ונוער, צ'ק פוסט מכבי. הם פתחו את המרפאה, ותוך שבוע יהיו להם 200 פניות. כבר איזשהו תור המתנה של שבוע, שבועיים קדימה. זה היה בצורת, הייתה שם ממש כמו איזה גשם אחרי בצורת. הם לא פרסמו את זה בשום מקום חוץ מאתר של מכבי, תוך שבועיים, 200 פניות. צוות שלם, פסיכיאטר יקר שהכרתי טוב, שרד בצהל לפני זה ביחד איתי, זה הדבר ש... תנו לו לסיים, אחר כך נשאל שאלות. אתם רואים פה את הדברים הכי קונקרטיים. עכשיו, לא כל מרפאה היא מרפאה כזו. לא כל מרפאה. והנה המרפאה ביוקנעם של קופת חולים לאומית. ואני מבקש להסב את תשומת לבכם למרפאת מאוחדת בחדרה. רבותיי, מי שלא מבין את המשמעות, שימו לב, יש במרפאה חדרה מאוחדת, יש נוירולוגית ילדים ואף אוזן גרון וכירורגית ילדים ופסיכיאטרית ילדים באותו חדר, בלי פירוש ותרגום של השעות בשלט. מי שלא מבין את המשמעות העמוקה, את המשמעות העמוקה של השלט הזה, מי שלא עמד על ידי ועל יד אבא לילד חולה, ודמעות זנגו מעיני האב, כי זה היה חלום שמתגשם, לא מבין את המשמעות האתית והפילוסופית העמוקה של החיבור של גוף ונפש, של הביטול של הסגרגציה. מי שאומר שזה דמגוגיה, לא מבין דבר וחצי דבר בתחום ובעולם הזה. והנה, לא. עוד רגע. רבותיי, חברים, יש זמן לשאלות.
יש לו עוד שתי דקות לסיים. יש 61, הוא כמו 61 מרפאות חדשות. יש, וזה מאוד מאוד עצוב, יש 2-3 מרפאות קיימות מאוימות, זה מטריד. היו מאוימות גם בתקופתי, מצאתי להם פתרונות. מאוד מקווה שמרפאה או 2 שמאוימת היום, אולי קצת יותר. ואל מול, אמרתי, מאוימות, עדיין לא נסגרה, זה מאוד, זה מודיעין סגורה, נכון. מודיעין סגורה. חברים, רגע, תנו לסיים. אז הנה המשוואה. בואו תתנו לו לסיים. הנה המשוואה. חברים, עוד שנייה. המרפאה של אום אל-פחם מאוימת, המרפאה של מודיעין נסגרה, זה נכון. אל מול זה, במהלך ארצי, הוקמו 61 מרפאות בגדלים שונים, אבל זו תחילת הדרך. יש מרפאות חדשות גדולות יותר, ויש מרפאות חדשות קטנות יותר. חברים, תנו לו לסיים, אחר כך נשאל בצורה מסודרת. בואו, תנו לו לסיים. יש נציגים, כולם חברו. מספר המטופלים, סוגריים, תורי המתנה, מספר המטופלים, כבר היום, עדיין לפני שנכנסנו ליום הראשון של הרפורמה, עדיין בשלב ההכנה, צריך להבין את זה. מספר המטופלים כמעט והוכפל, למען ההגינות. מספר המטופלים הוכפל, לא מספר המגעים, וזה לא פחות חשוב, אבל זו התחלה. אמרתי שזה לא פחות חשוב. אבל זו ההתחלה. זאת התחלה של מהלך. אתם, זאת ההתחלה. חברים, בואו ניתן לדוקטור לובין לסיים, ואחר כך הוא ייקח כמה שאלות. את פסיכולוגית? בהכשרה. אחת הפעמים האחרונות שמישהי ככה בעוצמות רגשיות כמו שלך, באה אליי בטענות קשות מאוד, פסיכולוגית. הייתה פסיכולוגית ששרתה בצהל, ומדי פעם אני חונך לבקשת סגן קרפר, בהיותי בעבר קצין בריאות נפש, אני חונך מדי פעם פסיכולוגיות דווקא מצטיינות, והיא באה אליי פעם בחודש, אני פוגש אותה, היא מתיישבת מולי, ובדיוק כמוך, אני חוטף את הזרם, את הצונמי הזה מולי, ואז פגישה אחרי זה, היא מספרת לי שהחליטה לעזוב את הצבא, ואני אומר לה, את זוכרת את הפגישה הקודמת שלנו? כן. את מתכוונת לחפש עבודה אחרי השחרור שלך? אומרת לי, כן. יש לי הרגשה שאותו תתנצלי, על ההתנפלות ההיא אז. אובייקטיבית, בבחינת הנתונים, בבחינת המתמטיקה, נוספו, היקף משמעותי מאוד של כמה עשרות תקנים, עוד בטרם תחילת הרפורמה, לפסיכולוגים ולעובדים סוציאליים. זה מה שאמרתי. ואותה פסיכולוגית, שהשתחררה מהצבא, אם היא הייתה עושה את זה לשלוש שנים קודם לרפורמה, היה לה הרבה יותר קשה למצוא פרנסה בשירות הציבורי. בתחום שלה. כן, בסדר. עכשיו קצת קדימה. טוב, אני אוותר על השקיפות, אוותר על התחרות. לא, תן לי בבקשה שלושה משפטים. מה עם האתגרים? הנה, אתגרים, קצת לאיזון. אם מישהו חושב שאני בא לפה זכוך דעת ולא מודאג, אני מודאג, אני בא כמנהל בית חולים, אני רואה את הקשר שלי עם הקופות, לא פשוט. אבל אני גם מעודד, כי אני כבר מזהה לדוגמה מרכיב אחד, נוסף על מה שאנחנו מאוד אוהבים להגיד על הקופות, ואני לא סנגור של הקופות, הם חושבים רק על הכסף ועל החיסכון, הם מאוד מודעים גם לדוגמה לתחרות. וכבר היום, עוד לפני שאנחנו נכנסים לרפורמה, היו קופות שאמרו, כל סוגי הטפסי 17, 3 מבין 4 קופות אמרו, זה לא צריך לעניין את המטופל, זה צריך לעבור מעל הראש שלו. אתם תגידו לנו מי הגיע? אתם תגידו לנו איזה סוג מינוי אתם צריכים, אנחנו ניתן לכם את מה שאתם תיתנו, את מה שאתם תבקשו. זה מה שאמרו לי שלוש קופות. קופה רביעית, אני מדבר איתכם על מי שמצוי בקשר טלפוני יומי עם נציגי הקופות. לא מדבר איתכם על שמועות. מקור ראשון. קופה רביעית אמרה, תשמע, לא מקובל עלינו. אתה תצטרך שהמטופלים עצמם, הם אלה שיצטרכו להגיע לרופא המשפחה ולבקש את ההתחייבות של טופס 17. אמרתי לה, בסדר גמור, אם זה מה שאתה אומר, אבל רק דע לך ששלוש קופות אחרות נוהגות אחרת.
והמבוטחים של הקופה שלך ידעו מזה מהר מאוד, אני גם לא אסתיר את זה. ואז הוא אמר לי, אחזור אליך בעוד יום, וחזר אליי בעוד יום, ואמר לי, קבל תיקון. אנחנו נענה לרשימות שלכם. מה שאני רוצה להגיד כאן, שיש גם מימד של תחרות בתוך הקופות, ויש גם מימד של תודעת שירות בתוך הקופות, זה לא רק כסף, ולא רק באולם הזה, מכל עבריו, יש קניין על המחויבות לתת שירות מיטבי. ואני עכשיו, ואני אסיים בעוד רק אמירה אחת. אני אמרתי שאני אציג גם את פוטנציאל של החולשות. אמרתי, וזה באמת המשפט האחרון שלי, שאני לא מתכוון להתחרות בקודמתי ברמת הנחרצות, הנחרצות, שבעיני יש פער בעיני לבין היכולת לנבא, כי בסך הכל אנחנו מדברים על העתיד, לא על העבר. אבל בסדר, זאת זכותה מלאה, זה בסדר גמור. אז אני אהיה פחות נחרץ. ואני אומר לכם שגם אני מודאג. אני בהחלט מודאג, ואמרתי את זה מ-2012 על פני כל במה, אני לא אומר את זה עכשיו פה, מכך שהחיבור הכל כך חשוב אל הרפואה, יבוא על חשבון המימד ההוליסטי של הטיפול בבריאות הנפש, יבוא על חשבון החיבור אל הקהילה. פה נטל ההוכחה, הוא על הרגולטור, פה נטל ההוכחה הוא על הקופות, הקופות, כמובן מן הסתם שבועות ההפך, ידעו מהר מאוד לספר לי על פרויקטים מאוד יפים שהם עשו באין ספור מקומות בארץ, את חלקם הכרתי כבר לפני שנים, אבל זה בהחלט אתגר שלא מצוי בקוד הגנטי של הרפורמה, כמו החיבור על הרפואה, וזה אתגר. וגם שימור אותו משאב יקר של קרוב ל-400 מיליון שקלים, שהתווסף לעולם בריאות הנפש, אחרי שנים של איבוש בשפה שלכם, נכון, איבוש, המשאב הזה, הרגולטור, זה עוד אתגר, יצטרך לוודא שלא רק ב-2012, 2013, 2014, הוא אכן הוקצב על ידי הקופות לעולם בריאות הנפש, ככה הקימו את 60 המרפאות האלו, ככה נוספו כמה מאות תקנים בעולם של תקנים של מרפאה, של תקנים טיפוליים, אלא גם ב-2017 ו-2018 ו-2019, הרגולטור יצטרך לוודא שהכסף ילך ליהודו. האתגרים הם לא פשוטים. רק בשונה מחלקכם, אני טיפה מבוגר מכדי להקנות לעצמי סגולות של נביא, ויש עבודה לעשות, זה נכון. אבל להיות נביא זעם, זה די קל, רק זה לא ממש יכול להיות מתוקף, לא בשלב הזה. תודה רבה. תודה.